כן, מה רציתי לשאול? רציתי לשאול איפה כדאי ללמוד NLP, ואם בכלל צריך ללמוד את זה, אם בכלל אפשר ללמוד את זה. קודם כל נשאלה איפה, רק נשאלה האם כדאי? כן, האם כדאי? לא, מה שאלת? לא, איפה כדאי ללמוד, ואם בכלל צריך ללמוד את זה, או שזה... או שזה פשוט אתה מול עצמך יושב ומנתח טקסטים, ו... כמה שאתה מצליח. אני רגע אחד רוצה להסביר את הסיפור של ה-NLP. מה האמת? שמצד האמת צריך ללמוד NLP. שים לב רק לזה. מצד האמת צריך ללמוד NLP. למה צריך ללמוד NLP? בדיוק כמו שצריך ללמוד כל דבר אחר. צריך ללמוד ביולוגיה, פיזיקה, כימיה, אסטרונומיה. כל מה שקיים בעולם צריך ללמוד. למה צריך ללמוד הכל? צריך ללמוד גם איך לייצר כיסאות, כן? שלא תחשבי רק אסטרונומיה. הכל ללמוד, הכל. צריך ללמוד כישוף. גם אם זה לא נכון, צריך ללמוד את זה. כן, כן, כן. הכל צריך ללמוד. למה? כי אם מישהו פעם חשב שזה נכון, אז אני לא שאל בזה משהו נכון. בעיקרון צריך ללמוד הכל. למה ללמוד הכל? כדי להבין את המציאות, זה חלקים של המציאות. הכל חלקים של המציאות, וצריך להבין את כולם. לפחות עיקרון צריך להבין הכל. מצד שני, גם צריך לא ללמוד שום דבר, כי ככל שאת למדת יותר, את מסתבכת יותר, ויש יותר שאלות, יותר ספקות. עכשיו בוא נתקדם. מה הקשר של מה שאני מסביר ל-NLP בעצם? יש כמה שיטות של NLP, וקודם זו הייתה דוגמה טובה לסיפור של NLP. נגיד לדוגמה, נגיד שאתה נלך למטפל NLP, ויסבירו לך איזה משהו מסוים. השאלה, מה הרמות עומק שאתה מגיע אליהן? עכשיו אני רוצה להסביר משהו ספציפי. אני לא מלמד NLP. לא מלמד NLP, זה לא מעניין NLP. כאילו זה לא מעניין יותר משום דבר אחר, הנושא פשוט. מה זה NLP? NLP זה בסך הכל שיטה לתכנות של המוח, באמצעות שפה. זה הכל עכשיו. כל מה שאני מסביר פה לגבי NLP, קודם כל, למה קוראים לזה NLP? למה אני קורא לזה NLP? כי ככה קוראים לזה. מבחינתי יכולו לקרוא לזה משהו אחר. מבחינתי יכולו לקרוא לזה משהו אחר, אוקיי? הסיבה שאני קורא לזה NLP זה כי ככה בשפה שלנו ככה קוראים לזה. מבחינתי הוא קורא לזה משהו אחר, משהו אחר. זה לא משנה. הרעיון הוא פשוט. מה שאת צריכה כדי להיות מומחית ל-NLP וכדי ללמוד NLP זה להבין איך עובד המוח של עצמך. כשאת שומעת חדשות ואת חווה משהו, לנתח. למה חוויתי את זה? איך המילים שהוא אמר השפיעו על החוויה שלי? איך מה שקרה שם באולפן השפיע על החוויה שלי? זה הדרך הכי טובה בעולם ללמוד NLP, מתוך המוח של עצמך. לא שום סיפור אחר בעולם. כל מה שאני יודע על NLP ועל כל שאר הדברים זה מתוך הלימוד של המוח של עצמי. הכל מתוך המוח של עצמי. למה אני חושב ככה? עד שהבנתי איך המוח חושב באופן כללי. איך המוח חושב באופן כללי? בדיוק. עכשיו אני מסביר עוד פעם. כל מה שאני מסביר פה, איך לשכנע, איך פה, איך שם, איך שם, איך פה, זה מתוך תהליך של התבוננות עצמית. למה המוח שלי השתכנע שככה וככה? למה כשאני שמעתי את המילה הזאת זה גרם לי להרגיש ככה? איך התוספת של המילה הזאת גרמה לי להרגיש? כל הדברים האלה. אבל זה שונה מאדם לאדם, כאילו כל אחד יכול לנתח את זה אחרת. נכון, אבל המנגנון הוא אותו מנגנון. נכון, אבל המנגנון הוא אותו מנגנון. אני מסביר עוד פעם, כל מה שאני מלמד בכל נושא שהוא בעולם, זה הכל ביטוי של דבר אחד. יש הבנה אחת ויחידה. יש ספר שנקרא, איך קוראים לו? להיות אלוהים. להיות אלוהים. ובספר הזה יש עצות. אם אתה מקיים את העצות שיש בספר להיות אלוהים, כל מה שאפשר לדעת, אתה תדע. אתה יכול ללמוד את העצות בזריזות? כל מה שאפשר לדעת, אתה תדע. מה עם שאר הספרים? אני מדבר ספציפית על הספר הזה. למה? כי בו כתובה השיטה. לא כתוב הרעיונות, כתוב השיטה עצמה. עכשיו, אם אתה תחקור ותיישם את העצות שיש בו, אתה תדע NLP, תדע כל מה שצריך, אתה תדע. הכל תדע. למה? כי אתה תפעיל את המוח שלך על כל כך הרבה דברים, עד שאתה כבר תדע גם כל דבר שום. מה אני מסביר? כל מה שאני מסביר פה זה תוצאה של משהו אחד, יש הבנה אחת שממנה גוזרים הכל. לא משנה מה הנושא, לא משנה מה הבעיה, לא משנה מה ההקשר. יש הבנה אחת, פילוסופיה אחת, שממנה גוזרים את התשובה לכל נושא שהוא. ככה זה עובד. זה לא שצריך ללמוד NLP בנפרד. אדרבה, אם מישהו מלמד אותך נגיד NLP, את אומרת לו, אתה יודע להסביר לי איך זה וזה עובד? אם לא, אז אתה גם לא עבדת את ה-NLP. אין דבר כזה, צריך משהו שמחובר לכל זה, צריך לבוא מכלול אחד שממנו גוזרים את השכנוע. אתה אומר כאילו שאין הבדל בין יש לאין, ומשם זה כל מונחים כאילו... מתוך האין הבדל בין יש לאין הזה, מתוכו אתה גוזר את כל הדברים בעולם. אוקיי.
מה, אז יש הבדל איקס וואי זד? עכשיו אני אסביר עוד משהו. כל בית ספר בעולם שלמדו אותך, נגיד NLP, נגיד הסבירו לך, אם אתה רוצה לשכנע אותו, תגיד ככה, ואם זה, תגיד ככה, ונניח שזה נכון. זה כמו פרסום, נו, מה זה משנה? ונניח שזה נכון. אז קודם כל, למה נניח? כי זה לא תמיד נכון, הרבה פעמים, שנייה. כי מה שהם לא יודעים להסביר לך זה את ההפך. למה אם תגיד לו ככה, זה יהיה בדיוק הפוך. הם לא יודעים להסביר לך. הם גם לא יודעים שיש הפך, הם חושבים שזה רק ככה, אז מה לעשות? אז אתה אומר לעצמך, רגע, אז עשיתי, למה זה לא עבד לי? תגיד שאומרים לך, אתה רוצה לשכנע אותו, תגיד ככה וככה, ואתה עושה ואתה לא מצליח לשכנע. אני אומר, רגע, אבל נמדו לי שזה עובד, למה זה לא עובד? כי הם לא הסבירו לך שגם את ההפך של הדבר, שאם אתה תגיד ככה, זה גם יכול להיות בדיוק מאותו סיבה שזה גם לא יעבוד. את זה אין לאנשים מושג להסביר את זה, כי הם אומרים, יש חוקים, ככה זה עובד וזהו. ולמה אם אני אעשה את החוקים האלה, זה דווקא השיג את המטרה ההפוכה. למה אם אני אגיד לו ככה, זה בדיוק יבין את ההפך של זה. זה מי יכול להבין כזה דבר. עכשיו, דבר נוסף, בוא נניח שאומרים לך חוק מסוים, ואם אתה שואל, ולמה החוק עובד ככה? ולמה המוח של הבן אדם חושב ככה? פה נגמר הדיון. מאיפה אני יודע למה המוח של הבן אדם חושב ככה? נגיד שאומרים לך, תגיד, אם תגיד ככה, יהיה ככה. נגמר, ולמה המוח חושב ככה? ולמה כשככה זה ככה? זה, פה נגמר הדיון. פה לעומת זאת, כשאנחנו לומדים הרבה דברים כאלה ואחרים, אז קודם כל אתה לומד למה זה ככה, כמה שאתה יכול להעמיק, אבל אפשר להעמיק עד הסוף. אם תגיד לו ככה, הוא יחשוב ככה, ונסביר גם את כל המהלך, את ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ואיך זה קשור לככה, עד לקיום שלך, עד לקיום של המציאות. זה דבר אחד. ודבר שני, גם מראים לך את ההפך. ואז אתה בזמן אמת יכול לתמרן. אתה יודע, לתמרן בין הדברים. כי כל עצה שנותנים לבן אדם יש בה חיסרון. כל עצה יש בה חיסרון. נגיד שילד לא רוצה לאכול ירקות, נניח, והבן אדם הרוב ייתן לך עצה. גם אם העצה הזאת נכונה, יש בה חיסרון. זאת אומרת, אם אתה תעשה אותו יותר מדי, זה ישיג את התוצאה הפוכה, הוא גם לא אוכל את הירקות. אם אתה תהיה אותו, נגיד, יותר מדי קשוח, הוא יכול להיות שהוא ירגיש עוד יותר רע, והוא על הפרינציפ, גם אם הוא רוצה לאכול אותם, הוא לא אוכל אותם, נניח. עכשיו, הקטע שאם אתה לא מבין למה זה ככה, אז אתה גם לא יודע איך להשתמש בזה. לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד. אבל אם אתה יודע למה זה ככה, אז עכשיו אתה יודע גם, אתה יודע לשחק במינונים, אתה יודע, אוקיי, עכשיו אני צריך להשתמש בהכללה, עכשיו אני צריך להשתמש בצמצום, עכשיו אני צריך להשתמש במחויב, עכשיו אני צריך להיות אפשרי, עכשיו אני צריך להשתמש בלא משנה, עכשיו אני צריך להשתמש בכן משנה, עכשיו אני צריך להשתמש בחיצוני, בפנימי, בכל מיני דברים. לכן, המקום הכי טוב ללמוד NLP הוא על ידי שאת מעמיקה לתוך השורשים של ה-NLP. מה זאת אומרת שורשים? הכוונה להבין איך המוח שלך חושב ואיך המוח שלך עובד ואיך המוח שלך מבין דברים. אז מתוך זה, אחר כך את יודעת איך לנווט מוח של אנשים אחרים, מוח של עצמך. מה אתה חושב? אני ניסיתי את זה לא מזמן עם איזשהו קורס שישבתי ולמדתי, ואני יודע שעם המוח הקודם שלי הייתי מסתכל על הקורס הזה והייתי מסתבך בתוך הדאגות של איך אני אזכור את הדרך המדויקת הזאת ואיך אני אתאפס עליה, איך המוח שלי אתאפס עליה. אבל במקום זה ישבתי והקשבתי לכל מה שהוא אומר והבנתי שזה לא בדיוק, זה יכול להיות גם טיפה אחרת, אוקיי, זה ניסיון, אולי איזשהו ממוצע שהם עשו, אבל ראיתי את כל התמונה השלמה. אז מצד אחד גם הסכמתי איתו על הדרך, אבל גם ראיתי שאפשר גם אחרת. מה הוא אומר? הוא מוסיף עוד דבר, הוא אומר כזה דבר, אם אתה לומד סתם קורס NLP, אתה גם לא זוכר את זה, אתה אומר, איך אני יכול לזכור שככה וככה? אבל אם אתה מבין את הפרינציפ של הדבר, עכשיו אתה יכול להלביש את זה איך שאתה רוצה, ואתה יכול לעשות את זה במיליון ואחד דרכים נוספות, במיליון הקשרים. אתה גם זוכר אותי יותר טוב. נכון, אבל אני... לא אכפת לך גם... אני אסביר לכם עוד דבר, שאותו גם כן לא תלמדו או לא לומדים בשום מקום של NLP, ולא לומדים אותו בגלל שהוא לא מספיק, בגלל שלא מעמיקים בדבר. זה הנושא של איך להלביש דברים. מה זאת אומרת להלביש דברים? אם אתה רוצה להעביר למישהו מסר, איך אתה יכול להעביר למישהו את המסר הזה בצורה עקיפה לתת מודע בלי שהוא ידע בכלל שהגעת לשם? בצורה ממש שאין לו מושג, כאילו... אין לו מושג. נגיד שאתה נגיד רוצה, נגיד לדוגמה, שהילד שלך, סתם ניתן דוגמה, נגיד, אתה רוצה להגיד שהילד שלך יותר יסמוך על עצמו, פחות יסמוך על אחרים, נניח. ואתה לא רוצה להגיד לו את זה בצורה ישירה, נניח.
אז אתה יכול סתם, במשל, לעשות משל, להגיד, זאת אומרת, לקחת את המהות של הדבר, וכל פעם להגיד לו בבית, תשים לב, העמוד לא עומד, הציץ לא עומד ישר, תיישר אותו. אתה יודע, הרוח יכולה לתרוק את הדלת, תסגור אותה. אתה יודע, הכוס שלא תיפול, תשים אותה ישר. נגיד, עכשיו, כשאתה אומר לו כזה דבר, אתה בעצם מכניס לו למוח שהדבר צריך להיות מחויב ויציב. זאת אומרת, גם אני רוצה להיות מחויב. אתה אומר לי, שאתה עושה לנו. לא, אני אתן דוגמה, אני אתן דוגמה, סתם, אני אתן דוגמה, אני אתן דוגמה. אני אגיד שאתה נגיד רוצה לגרום לילד שלך לחשוב שלסמוך על אחרים זה רע ושהוא צריך להתחיל לסמוך על עצמו. אתה לא רוצה נגיד להגיד לו את זה באופן ישיר, או למישהו, נגיד למישהו, לא יודע, למישהו. אז אתה אומר לו, אתה יודע, הבקבוק שם עומד ליפול, זה מאוד גרוע אם הוא ייפול, הוא צריך להיות יציב. אז נגיד הוא, זה אומר, לא, זה לא מספיק יציב, תעשה אותו יותר יציב. נכון, אבל נגיד, אתה, בזה שאתה אומר לו את זה, אתה בעצם מעביר לו לתת מודע שדבר יציב זה טוב וחוסר יציב זה רע. אז הוא יגיד, מה, אז אני צריך שאני אהיה יציב. אני סתם, נתתי דוגמה. עכשיו, זה דבר שאיך יכולת לחשוב על כזה דבר, כי אתה רוצה, מה המהות של הדבר? שהוא נשען על אחרים, זה אומר שהוא חושב שהוא אפשרי ושהם מחויבים. איך אני עכשיו גורם לו לחשוב שהוא צריך אותם מחויב והם אפשריים, נגיד. אז אתה מלביש לו את זה על משהו אחר. נגיד, אתה יודע, אל תשב על הכיסא הזה, הוא לא מספיק יציב, נגיד, שלא תיפול. צריך, תשים לב לסתם, כל מיני דברים כאלה, וסתם דרך זה העברת לו בכלל על נושא אחר, אתה מדבר איתם משהו אחד, ואתה חופר לו שבוע שלם על נושא של יציבות של דברים הבית, ואומר, מה הוא רוצה מאני שם? כיסא ולציב, זה לציב, זה לציב, ובתת מודע שלו, מחלחל לו מסר שצריך דברים שיהיו יציבים. לדוגמה, אבל גם פה צריך לעשות את זה מתוחכם, כי אם אתה עושה את זה יותר מדי, זה אומר לך, לא נכון, הדברים צריכים להיות לא יציבים, לא יציבים, ועדיף שזה לא יהיה יציב. אתה צריך לעשות, אז אתה עכשיו עושה את זה עוד יותר מתוחכם, תקשיב, כדי שזה לא ייפול עליך, אתה עושה שזה יהיה יציב. כדי שזה יישאר, אז בכלל אתה נוצר לו אינטרס להסכים איתך שיציב זה טוב, אז נכון, אז יציב זה טוב, אז אני רוצה גם להיות יציב במקום אחר, נגיד, לדוגמה. עכשיו זה נגיד סתם, הייתה דוגמה אינטואיטיבית כזאת, ומה שאני אומר, יש אין סוף דוגמאות כאלה. בכל נושא, אתה נגיד רוצה לשכנע מישהו ש... מה אתה רוצה לשכנע אותו? לא אהב אותי, איך אתה עושה את זה? שיואב אותך. למה שיואב אותך? באופן כללי, למה? כן, סתם. לא, דוגמה, נגיד, איזה תרשיב. כן, הבנתי. אתה רוצה לשכנע מישהו שיואב אותך, אוקיי. אתה צריך לשאול את עצמך איזה יתרון הוא יכול למצוא בי בשביל לאהוב אותי. איזה יתרון, נגיד את זה שאתה... מה מעניין? אוקיי, עכשיו אתה צריך לשטוף את המוח לבחורה. שמעניין זה טוב, נניח. אתה לא תגיד לה, תאהבי אותי כי אני בחור מעניין. אתה צריך לגרום לה עכשיו שמעניין זה טוב וזה יגרום לה להתאהב בך. כאילו, עכשיו אתה צריך... עכשיו אתה צריך מישהו אחר שהוא מעניין? לא, בדיוק, לא, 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 לא. אז אם אתה תגיד לה, תראי, וואי, איזה בחור מעניין זה או איזה מעניין זה, יכול להיות שזה יהיה שקוף, יהיה שקוף. בוא נתן את זה יותר מתוחכם. נגיד, אוקיי, אז נגיד, איך אתה יכול להלביש את הרעיון שמעניין זה טוב? אז נגיד, תן דוגמה, הפוך על הפוך. נגיד, אתה מתחיל לדבר על כמה שיעמום זה רע. נגיד, שיעמום זה רע, אתה יודע, תראו, נראה לי, אין לו משעמם, תראי מה קרה לו בגלל השיעמום. וואלה, אם רק היה לו משהו מעניין בחיים, הוא לא מצא את עצמו כי לא היה לו עניין, כל מיני כאלה, ובעצם, שיעמום זה רע, עניין זה טוב, אתה מעניין, אוהבת אותך. תדוגמה. ככה עובד המוח. מה החיסרון של זה באהבה? אז אתה אומר, היא רובוט, כמו ללכת לרובוט, ללחוץ על הכפתור, תוציא מים קרים. אתה אומר, לא, אני רוצה שהיא תאהב אותו. שזה ככה עובד בסוף. שכולם רובוטים. באמת מסוים, גם זה נכון. אתה בכל מקרה בסוף רובוט. נכון, אבל אתה רוצה להשלות את עצמך שזה לא רובוט, אז אתה אומר, אני רוצה שהיא תבחר לאהוב אותי, ולכן אפילו לפעמים אתה עושה הפוך. אתה אומר, בוא נעביר למסר שדווקא שיעמום זה לא רע, ושהיא תרצה להגיד שמענה זה טוב. בדיוק הפוך על הפוך. וזה המון היבטים. בכל מקרה, הדברים האלה, כדי להבין אותם, אתה צריך להבין איך המוח עובד בשכבות הפנימיות שלו. תגיד לי, אם יש אפשרות כאילו... כן, יש אפשרות לזה. יש אפשרות. אין אפשרות אולי... לא, יש אפשרות. יש אפשרות שאין אפשרות. שאלתי, האם יש אפשרות שאין אפשרות? לא, לא. יש אפשרות גם כזאת. זה מעניין כמה אנשים... אם יש מישהו שישתחרר מהרובוטיקה שלו, יש. אלוהים, הוא לא רובוט, הוא הרובוט הראשי. הוא הרובוט שייצר את כל הרובוטים. טוב, הבנו? הבנו.